טוב, שלום, קוראים לי רן נחמני, אני הולך לדבר על Cloud to Device Messaging. מי פה שמע על C2DM? בסדר. כמה מילים על, על עצמי, אני בכלל מהנדס אלקטרוניקה בעוונותיי. במשך עשר שנים ביליתי בלכתוב VHDL וreal -time ו time ו-LTE ומודמים וכאלה. לפני שלוש שנים עשיתי את הסוויץ' ל... עולם הקל של התוכנה, היום אני די עצמאי בחברה שלי, יש פה כמה חבר'ה שאני עוזר להם. Uh, מה שאנחנו נדבר עליו זה למה בכלל פוש, מה זה עוזר לנו, uh, מה זה C2DM, ממה הוא בנוי, איך נראה flow של C2DM, נראה קצת איך uh, מממשים uh, קליינט, מה קורה בקליינט סייד, מה קורה בסרבר סייד. אז הנה המובייל אפליקשן שלנו, זה חתלתול חמוד כזה, שאפשר לעשות איתו הרבה דברים. אבל הוא, כל עוד לא הוספתי לו את החיבוריות ומידע מהאינטרנט, הוא נשאר חטלטול. ברגע שאני אה, חיברתי את האפליקציה שלי למידע שיש ברשת, בחוץ, בענן, באינטרנט, עברתי למשחק של הגדולים. למעשה היום אני לא יכול לחשוב על שום אפליקציה, מתוך המאה ומשהו אפליקציות שיש לי על ה-פלאפון שלי, שלא מחוברת בצורה כזאת או אחרת לאינטרנט, שלא מקבלת מידע מהאינטרנט. אני לא מדבר רק על דברים בסיסיים שהם ברורים לכולנו, Waze, Gmail, Calendar, אפילו יש לי אפליקציית קניות, אשתי יכולה עכשיו במשרד להיכנס לאיזשהו אתר אינטרנט, לכתוב שצריך פיתות, או כמו שהיא קוראת לזה, תביא 1-10 פיתות, ו... אני מקבל מיד ב שלי, צריך להביא פיתות. אני יודע שבדרך בדרך מפה הביתה אני עוצר להביא פיתות וכולי. מבחינתי, אם אפליקציה לא מקבלת מידע מהאינטרנט, היא מאוד מאוד מהר הופכת להיות אופסולית, ישנה, היא כבר לא מעניינת וכולי. המידע הזה מהאינטרנט יוצר הרבה ערך לאפליקציה, יוצר הרבה ערך ליוזרים שלנו. והשאלה הנשאלת היא, איך להביא את המידע הזה ל איך אני מצליח לקבל אה, updates? אוקיי? הדרך המאוד פשוטה וטריוויאלית לכל מפתח באשר הוא זה לעשות פולינג. פולינג זה קל. יש לנו אפליקציה שואלת, יש מידע חדש? לא. יש? לא. יש? לא. יש? לא. באיזשהו שלב זה כבר מתחיל. מתחיל ממש לעצבן הדבר הזה, אבל עדיין עונים לה יפה, לא, עד שפעם בוואלה, יש אפליקציה, יש מידע חדש, ואפשר לקבל אותו. בסדר? לפולינג, נכון, זה מאוד קל לממש, זה מאוד ברור לנו להבין אותו, אבל יש לו השפעה מאוד מאוד שלילית על בטריה. זה שקף מגוגל איו ב-2010, שמראה צריכת זרם בלי שידור ובזמן שידור של ה-Device. עכשיו, אנחנו מאוד אוהבים לחשוב שה... מובייל דיווייסס וכל אייפון מצוי ואנדרואיד מצוי, יש בהם יותר uh, כוח מחשוב ממה שהיה לנאסא כשהם שלחו uh, אדם לירח ב-69, אבל עדיין זה דיווייס מוגבל והמגבלה המרכזית שלו היא באמת uh, צריכת סוללה. Uh, עכשיו, זה מחמיר עוד יותר הסיפור הזה כשאנחנו רגע טכני מהעבר שלי, uh, כל מכשיר סלולרי בסטדי סטייט הוא נמצא באיידל, הוא לא צורך הרבה זרם, הוא לא משדר כלום, הוא יושב בשקט. ברגע שאני צורך איזשהו מידע או אני רוצה לצאת לשידור, קרי להעביר ביט אחד מהדיווייס שלי לאיזשהו שרת אינטרנט, המכשיר עובר למוד שנקרא DCH, זה dedicated channel, שבו הוא משדר כמעט בעוצמה המקסימלית שלו, או בעוצמה המקסימלית באותו רגע בהתאם למה שהתא הסלולרי אומר לו. הנקודה היא שהוא נשאר במוד הזה, שהוא משדר הרבה, משדר חזק וצורך זרם, הוא נמצא במוד הזה בערך 20-25 שניות, גם אם בפועל הוא שידר רק 200 מיליסקנד, שידר פאקט אחד וחזר, הרדיו דולק 20-25 שניות. אחרי אותם 20-25 שניות, זה תלוי ברשת הסלולרית, יורדים למוד של FACH, forward access channel, זה מוד שבו ה משדר פחות, פחות זמן, אה, הוא נשאר, הוא צורך פחות זרם, עדיין הרבה יותר מאשר באיידל, והוא מבלה במוד הזה בערך עוד דקה, דקה וחצי, אוקיי? עד שהוא יורד חזרה לאיידל ונרגע ושוב צריכת הזרם יורדת. כלומר, אם אני רוצה להעביר אה, עשרה בתים או שני קילו בתים, מבחינת צריכת הזרם זה לא כל כך משנה, אבל כל יציאה שלי לשידור עולה הרבה, עולה הרבה מבחינת בטריה. כמה הרבה? אה... כל מיני חישובים, גם שאני עשיתי וגם שגוגל עשו. אם אני עושה פולינג, כלומר תעבורה קצרה מבחינת, מבחינת מידע, ברזולוציה של כל חמש דקות, הצריכת זרם של האפליקציה שלי היא בערך 150 מיליאמפר אאוור במשך יום. עכשיו, קח בחשבון שהבטריה הממוצעת היום היא בערך 1,000-1,100 מיליאמפר, זה ההספק שלה. הבטריות החזקות שיש בגלקסי S2 וכאלה הם באזור 1650 1,700 מילי אימפר. מחברים את שני המספרים, מחלקים אחד בשני, ואנחנו מבינים שאם אנחנו עושים פולינג כל חמש דקות כדי לעדכן את האפליקציה שלנו, אנחנו מורדים ליוזר בערך עשרה אחוז לפחות מהסוללה שלו. אוקיי? זו השפעה אה, די הרסנית. כמה הרסנית, אם אין בטריה אין יוזרים. כל יוזר יעדיף להעיף אפליקציה, אבל שישאר לו טלפון עובד. אם מסתכלים על... יש הרצאה של יובל אריאב, חבר טוב, מי שיחפש אחר כך בווב, תחפשו יובל אריאב. הוא ניתח את כל ה-reviews במרקט. הסיבה החמישית שבגללה אנשים עושים uninstall זה בטריה. הסיבה הראשונה זה suspected malware, אחר כך excessive permissions. אחר כך אינטרוסיב עדס, שלוש סיבות הראשונות נקשורות לפרייבסי, הסיבה הרביעית זה קראשים, האפליקציה עושה פורס קלוז, הסיבה החמישית מיד אחרי קראשים, אפליקציה טוחנת לי את הבטריה, עושה לה אינסטול. install זה, זה החיווי של היוזרים, כלומר אנחנו מבינים מהר מאוד שאם אנחנו לא, לא נהיה אה, פרנדלי לסוללה, אז אנחנו נהיה פרנדלי רק לעצמנו, כי יוזרים לא יהיו. אה, אז מה האופציה השנייה? במקום לעשות uh, פול, ללכת לשאול את השרת, לתת לשרת איזשהו מנגנון, לדפוק לי על הדלת ולהגיד לי, תקשיב, הנה יש מידע חדש, קח אה, אותו. אה, משתמש ברשת, כמו שאמרתי, רק מתי שצריך. לממש לבד מנגנון פוש, זו משימה קשה. למה היא קשה? אני צריך קודם כל לדאוג, כן, לאיזשהו hardbits uh, על Keep Alive, על איזשהו קונקשן שהוא פתוח, זה חייב להיות מבוסס. Alarm Manager, משהו שמאיר את ה זה חייב להיות אה, באינטרוולים מאוד מאוד גדולים של 15 דקות, של 20 דקות, של 25 דקות וכולי. אני צריך אה, לתמוך גם בצד הקליינט וגם בצד השרת ב-open-loop, במצב של חצי מחובר, של half connection אני לא יכול לשמור TCP סוקט פתוח כל הזמן, זה בכלל לפרק את הסוירה. אוקיי, okay, אני צריך להיות במצב של פעם אחרונה שמעתי מהדיווייס איפשהו, אני לא בטוח שהוא נמצא שם, אני אנסה לחפש אותו שם, נראה אם מצאנו. זה הרבה לוגיקה בצד שרת, הרבה לוגיקה בצד, uh, בצד של הקליינט. Uh, צריך לבצע הול פאנצ'ינג, או פין הול. Uh, מי שמכיר, אנחנו תמיד, כמעט תמיד, הדיווייס שלנו נמצא מאחורי איזה נאט, אם הוא מאחורי וי-פיי, גם מאחורי סלולר. צריך לפתוח איזשהו חור בנאט הזה, כדי שה... סרבר יוכל לדחוף הודעות לכיוון ה-Device Unsolicity Traffic, שאותו נאט לא, לא, לא יפיל את הפקטים האלה. וגם אחרי שעשינו את כל זה, עדיין כן יש איזה overhead אה, לפוש, שזה אני כן מחזיק איזשהו קונקשן אה, כל הזמן, אמנם הוא לא קונקשן TCP רגיל, אבל אני מחזיק קונקשן כל הזמן פתוח ל, אה, לשרת, וכן אני משלם אה, בסוללה כדי להחזיק את הקונקשן הזה. אה, באו גוגל ואמרו, תקשיבו, לי יש על ה-Device gmail ויש לי מרקט ויש לי כל מיני כאלה, אני כבר מימשתי את כל הבלגן הזה של פוש. יש לי שרת חכם ויש לי קליינט חכם וכולי, אני מאפשר לך לרכב על החיבור שלי. וזה בדיוק מה שהם עשו, אומרים, קח את האפליקציה שלך ונותן לך אפשרות לעשות פיגי בג על הקונקשן שאני מחזיק בכל מקרה על ה-Device. כלומר, האקסטרה שה... Ee, שהפיגי בגזה צורך מבחינת הסוללה, הוא למעשה אפס כי הקונקשן קיים שם בכל מקרה. Ee, חשוב לציין, C2DM, גוגל הוציא אותו, הוא נתמך רק במכשירים מפרוי או עם 2 ו-2 בצפונה, אז זה עוד היה בטא, עכשיו זה כבר יצא מבטא. ומכיוון שרוכבים על חיבוריות של, על הקונקשן של גוגל, חייבים שהיוזר יכניס ב-Device את ה... איזשהו גוגל אקאונט, שיהיה לו... יכניס אקאונט למרקט, יכניס אקאונט לג'ימל, יכניס איזשהו גוגל אקאונט שנוכל לרכב עליו. טוב, בואו נכיר איך העסק הזה עובד ומה הבילדינג בילדינג בלוקס של, של C2DM. דבר ראשון, מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים אפליקציה, את השרתים של גוגל, ה-C2DM סרבר, ושרת וב שלנו, אוקיי? שלושת הקומפוננטות האלה צריכות להתחיל לדבר אחד עם השני, בואו נבין איך אנחנו אה, מחברים אותם. הדבר הראשון זה לעשות היכרות בין שרת האפליקציה שלי לשרתים, ל-CTDM Server, לשרתים של אה, גוגל. איך עושים את זה? שולחים את GTP מהשרת שלי לשרת של גוגל, יש פה את הכתובת, נקראת Client Login, אחר כך יש לי לינקים לכל הדוקומנטציות. אה, והשרת של גוגל מחזיר לשרת ווב שלי, זה Outth Token, הנה, ככה אני אזהה אותך, ככה תפנה אליי בעתיד. הדבר השני, אני עושה היכרות בין האפליקציה שלי לשרת של גוגל, נעשה איתו די.אם. אני לא מדבר ישירות עם השרת של גוגל, אני עושה את זה דרך איזשהו GSF, זה Google Service framework, איזושהי חבילת תוכנה שנמצאת על המוביל דיווייס, על אותו אנדרואיד שלי. נראה אחר כך איך עושים את זה. ואני מקבל בחזרה מגוגל Registration ID. השלב האחרון בסטאפ שלנו, המובייל דיווייס מספר לווב סרבר שלנו, תקשיב, נרשמתי אצל גוגל, זה ה- Registration ID שהוא נתן לי. בנקודה, בנקודת זמן הזאת, יש לי שרת ווב, שהוא מכיר את גוגל, גוגל מכירים אותו. הוא מכיר את המוביל דיווייס, המוביל דיווייס מכיר אותו, והמוביל דיווייס מכיר את גוגל, גוגל מכירים את המוביל דיווייס, כולם מכירים אחד את השני, כולם סומכים אחד על השני, יש לנו Trust�יקניזם. מה נשאר לנו לעשות? לשלוח הודעות. פעם ככה עשו פוש. אה, אוקיי, איך אני שולח אה, פוש? החלטתי, ה סרבר שלי החליט שצריך עכשיו לשלוח אה, הודעה, קרי, אשתי נכנסה... לווב, אמרה, לך תביא, צריך עוד 11, 11 פיתות. Uh, אותו סרבר, שולח איזשהו HTTP uh, לשרת של גוגל. Uh, ב-HTP הזה, בהדרים, אנחנו נראה אחר כך את ההדרים, יש שני דברים חשובים. אחד, ה-out token, כלומר, מי השרת, שגוגל ידעו שזה באמת, באמת שרת שאפשר לסמוך עליו. ושתיים, מה-registration ID של ה-Device שאליו אני רוצה uh, לשלוח את ההודעה. גוגל מחזירים לי אה, כמה דברים, הם יכולים להחזיר לי 200, זה שהם יחזירו לי 200 זה לא אומר שהכל טוב, רק אם בתוך אותו 200 הם כתבו, אה, יש שם ID שווה משהו, אז סימן שהם באמת שלחו את ההודעה, הם יכולים לשלוח, אה, להחזיר לי תשובת אה, 401, 403, כל מיני 400ים, שזה אומר שיש בעיה עם האותנטיקציה שלי, השערת ווב, אסור לו לדחוף, או אה, 500, 503, שזה אה, backoff. גוגל עמוסים עכשיו, לא שזה קורה, נא לחכות, ואתה, יש איזשהו code of honor שאומר שה סרבר שלי באמת יחכה את ה-backup ולא ילך להפציץ את גוגל מיידית. יש רק בעיה אחת, שפה אני מעביר את המידע שלי דרך השרתים של גוגל, ולא תמיד אני רוצה לעשות את זה. אוקיי? כל מיני סיבות של פרייבסי, כל מיני סיבות שאני לא רוצה להעביר דרכם את זה. הם יודעים יותר מדי, לא צריך שידעו גם מה אני רוצה לקנות. לכן, מה שעושים בדרך כלל, אני לא באמת מעביר את ההודעה המלאה, אני רק מעביר איזושהי נוטיפיקציה, כדי להעיר את ה-Device שיבוא אליי. אז ה-Web Server שלי שלח לגוגל, גוגל שולחים נוטיפיקציה ל-Device, וכתוצאה מהנוטיפיקציה ירוץ קוד שלי על ה-Device, שמה הוא יעשה? ילך לשרת ויביא את השרת שלי, ויביא את המידע האמיתי. במצב הזה, מצד אחד השתמשתי בגוגל בשירות שלהם, מצד שני לא חשפתי את המידע שלי, מה גם שיש איזושהי מגבלה של כמה מידע אתה יכול להעביר דרך, דרך שרתי C2DM, בערך 1 K. טוב, בואו נדבר על ה-client side. כמו שאמרתי, ב-client side אני לא הולך ומדבר ישירות עם שרת C2DM, אין אפשרות לעשות את זה. במקום זה, יש איזושהי חבילת תוכנה שגוגל שמו על מכשירי אנדרואיד, שנקראת GSF, Google Service Framework. יוזרים באופן תיאורטי יכולים לעשות לה לא אינסטול, ואז אנחנו קצת בבעיה, זה לא ממש קורה. ואנחנו עובדים מולה. ניקח דוגמה, האפליקציה שלי רוצה לעשות את הפעולה הראשונה, רגיסטרציה מול שרת C2DM, כדי לקבל את אותו Registration ID. מה שאני עושה, אני מעיף אינטנט ל-GSF, ו-GSF תופס את האינטנט ויתחיל אה, לעשות את התקשורת מאחוריו. אה, זה כאת הקוד, ככה זה נראה, אה, להעיף אינטנט אה, ל-GSF, כמה קבועים, מעיפים את האינטנט ומחכים לטוב. מה זאת אומרת מחכים לטוב? אה, ה-C2DM Server כשהוא שולח תשובה, מי יתפוס אותה? יתפוס אותה אותו GSF, כי הוא זה שמחזיק את הסוקט, הוא זה שמנהל את הקונקשן הזה. GSF יסתכל על התשובה, יבין איזה אפליק... לאיזה אפליקציה היא צריכה אה, להגיע, וכמו תמיד, הוא יעיף אינטנט למעלה. אוקיי? אני באפליקציה שלי, מה אני צריך לכתוב? דממה בקהל. דממה רסיבר. Broadcast receiver. אוקיי? שיתפוס את האינטנט הזה, יראה מה קיבלתי, ואני אגיב בהתאם. בסדר? בדיוק אותו אופן הולך לקורא, אותו flow קורא כאשר הגיע מסאג', gsf תופס את המסאג', מעיף איזה אינטנט, הגיע המסאג'. הגיע, הייתה פעולת unregister, הוא יתפוס אותה, יעיף. היה פעולת ERROR, או אירוע של ERROR, יתפוס, יעיף אינטנט. אני צריך לכתוב בודקאסטר רסיבר, שיתמודד עם כל הדברים האלה וימימש את כל הפרוטוקול שיש שם. אם קוראים את התיעוד, זה לא מעט עבודה, הדבר הזה. אבל uh, לשמחתנו, <coughs> יש כבר כמה פרויקטי אופן uh, סורס בחוץ, uh, שחשפו לעולם או יצרו לעולם uh, כמה helper classes, הראשון זה C2DM messaging שלמעשה מממש את כל הפרוטוקול של איך מדברים עם GSF, כל האינטנטים ימינה ושמאלה שצריכים ללכת, uh, Base Receiver ו-Broadcast Receiver, שבשורה התחתונה אם אני עכשיו היום רוצה ללכת לכתוב אפליקציה שעושה C2DM אני לוקח את שלושת הקלאסים האלה, יורש מבייס רסיבר, ואני צריך לממש כמה פונקציות קטנות, on-register, on-un-register, on-eror, on-message. כל מה שקורה מלמטה כבר יש לנו בהלפר קלאסס האלה. שאלות? בסדר. על... עלות בטריה, אוקיי. אז ב... בוא, בוא, בוא... בוא קודם כל ניקח בחשבון שבכל מקרה כבר יש את ה-Connection של ה-C2DM, אז אתה לא הוסף את ה overhead בזה שאתה מחזיק Persistence Connection. עכשיו, עלות בטריה. Äh, אה, רק כדי להביא את ההודעה ל-Device, ה-Device למעשה עושה רק רסיב, רק rx RX בסלולר לא עולה כסף בסוללה, ב... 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 או כמעט ולא עולה כסף בסוללה, בוודאי לא בהשוואה ל-TX, בסדר? לטרנסמיט. transmit לכן, אם ניקח flow שהשרת ווב שלך רק דוחף הודעה לדיווייס, השפעת הסוללה היא בערך אפס, אוקיי? אם תיקח בחשבון עכשיו שהדיווייס, אתה מאיר אותו והוא הולך לשרת להביא את המידע האמיתי, כן שילמת, שילמת במחיר של, של סוללה, אבל מצד שני, שילמת מחיר מוצדק לדעתי, כי באמת יש מידע חדש, אתה רוצה להביא אותו לאפליקציה, אוקיי? כנראה שתנסה לשים לוגיקה בשרת שלך, שלא תעשה את זה, לא תשלח מידע כזה ל... לאפליקציה כל דקה, תעשה קצת אגרגציות אם אפשר מבחינת המודל של האפליקציה. אוקיי, okay, אבל להחזיק את הקונקשן ולקבל הודעה זה עלות אפסית. <אז> היוזר גם לא רואה את זה, לא יכול לראות את זה. <אז> וכמובן אנחנו צריכים באנדרואיד מניפסט <אז> להכריז להחז... על הברודקאסטר סיבר שלנו ועל סרוויס ועוד כל מיני, כל מיני דברים. <אז> יש, אמרתי שיש פרויקטי אופן סורס, אחד הראשונים שהיו זה חרום טו פון, מי שמכיר זה איזשהו תוסף לכרום, אפשר ללחוץ על כפתור והווב פייג' הולך ישר, כשאתה לה... מסתכל עליו כרגע הולך ישר לה... לדיווס שלך, הקוד שלו פתוח, מופיע בקוד גוגל, אפשר למצוא שם את אותם של... שלושת קלאסים שעוזרים, שהצגתי פה, פשוט תורידו אותם משם ותשתמשו בהם, משום מה גוגל לא שמו את הקלאסים האלה ב... באנדרואיד ג'אר עדיין. אוקיי, הסרבר סייד. סרבר סייד, אפשר לכתוב אותו בכל שפה שאתם רוצים, לדעתי אפילו בלוגו. Uh, זה יכול להיות קרל, יכול להיות רובי, יכול להיות PHP, יכול להיות ג'אווה. Uh, כל דבר שיודע לשלוח HTTP פוסט, יכול להיות הסרבר סייד שלנו. Uh, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה להירשם אצל גוגל עם חשבון, או חשבון מפתח או כל חשבון אחר. ולהגיד, אני רוצה שהגוגל אקאונט הזה, תרשו לו לשלוח uh, C2DM, ממלאים איזה פורם, uh, כשהשירות רק יצא, לקח להם 24 שעות לחזור אליך, היום בתיעוד הם עדיין כותבים שצריך uh, 24 שעות לחכות, בפועל זה יותר קרוב ל-2.4 שניות, uh, נרשמים, ואנחנו יודעים שיש לנו גוגל אקאונט, שמותר לו לשלוח uh, C2DM. Uh, הדבר הראשון הבא שהסרבר צריך לעשות זה אותנטיקציה. אמרנו שהסרבר צריך לעשות אותנטיקציה מול שרתי ה-C2DM. שולחים טרנזקציה לכתובת הזאת, אקאונטס קליינט לוגין, ויש תיעוד שלם של מה צריך להיות בהדר פילדס בכתובת הזו. אפשר לראות, יש לי פה אפילו קטע קוד כזה. הנה, זה קטע קוד ג'אוויסטי שעושה קליינט לוגין. שולחים פרמטר אימייל, פסוורד, אקאונט טייפ, סורס וסרוויס, AC2DM, מקבלים תשובה, אם בתשובה יש ARTHID, הכל טוב ויפה, אנחנו יכולים אה, לנוע קדימה. אין פה איזשהו מדע טילים אה, מיוחד. איך אני שולח מסאג'? באותה צורה. זה עבד באותנטיקציה, עבוד גם במסאג'. שולחים טרנזקציה לאיזשהו URL אחר, ל-C2DM send. Uh, גם בטרנזקציה הזאת יש ערימה של הדרפילד, uh, תכף נראה אותם, מתועדים, יש תיעוד מלא לדבר הזה, uh, והסרווה מחזיר לנו תשובה. כמו שאמרתי, יכול להחזיר 200 עם id של המסג' ואני יודע שהמסג' באמת נשלח, או uh, יכול להחזיר לי 400 או 500, uh, ואז אני יודע שיש לי או בעט אוטיפיקציה או שאני צריך לעשות back-off כממוסים. עוד הערה פה. כשה-C2DM server של גוגל מחזיר לתשובה, מותר לו להגיד לי, תקשיב, ה-outth token שלך כבר אה, לא ולידי, הנה ה token חדש, ומאותו רגע, הסרבר שלי חייב לעדכן את עצמו, להשתמש ב-outth token החדש, הם מחליפים ה token בערך כל 24 שעות בכל מקרה. אז דבר שקורה, רצוי לה להקשיב לתשובה ולהתייחס אליה, ולא לעשות אה, יותר מדי outth אה, log-in. זה סתם מעמיס את כל העולם. <מקבל 200> איך 200, 200 זה אומר שזה הגיע לגוגל. גוגל אמרו, סבבה, אפשר לשלוח את זה, ויש לך את ה-ID של המסג'. זה לא אומר שזה הגיע למכשיר. אתה תדע שזה הגיע למכשיר רק אם אתה תעשה קוד אצלך במכשיר, שעושה לך פינג. הסיבה היא שיכול להיות, למשל, שהמכשיר עכשיו עם מסך כבוי. אה, אחד הפרמטרים שאתה יכול להגיד, האם להעיר את המכשיר, להדליק לו את המסך או לא. אוקיי, יכול להיות שאם המסך כבוי, המכשיר בכלל במגירה, לא שווה לי עכשיו, היוזר לא נמצא ליד המכשיר, לא שווה לי עכשיו אה, להעיר אותו. בסדר? אני מחליט את הדברים האלה. זה אחד, יכול להיות שהמכשיר בכלל גם בלי סוללה. אז גוגל ישמרו את ה... ישמרו את המסאג' הזה ב... באיזשהו סטורג', כשהמכשיר יתעורר הוא יקבל אותו. תכף נגיע, נראה איך אתה יכול לדרוס גם מסאג'ים ישנים. אה, דוגמה לשליחת אה, קוד. הנה יש פה פונקציה נחמדה שקוראים לה send message, שם eh, את ה-registration ID של מי אני רוצה לשלוח, collapse כי זה איזשהו פרמטר שתכף אני אדבר עליו, וממש header field של data.payload, data.payload 2, name value, אני יכול, יש לי 1K להתפרע, לשלוח מה שאני רוצה בדבר הזה, די פשוט האמת. עוד דוגמא אם אנחנו ממש רוצים, יש לי פה גם את אותו מימוש ב-PHP, זאת פונקציית PHP שעושה Google Outלוג-אין, אפשר לראות פה את עם אותם הדרים, עם mail Password, Source ו ופונקציה מקבילה שעושה, שולחת Message. Registration-Edit, Callups, Data, Payload. ושולח את המסאג', אפשר באמת בכל שפה לממש את זה כולל ב cli live עם קרל כמה final thoughts, גוגל לא מתחייבים על השירות זה best effort בסדר אף אחד שלא יגיד אני שלחתי הודעה לא הגיע אני הולך לתבוע אותם הם אמרו השירות הוא best effort נעשה ככל יכולתנו לא מבטיחים לך שום דבר קולאפסקי, זה איזשהו פרמטר שהשרת שלי שולח לגוגל שמאפשר לי לדרוס הודעות ישנות. לכל גוגל אקאונט שמותר לו לשלוח הוא מקבל ארבעה קולאפסקי, כאוות נפשו, יכול להחליט מהם, אבל יש לך מקסימום ארבעה שונים שאתה יכול לשלוח, להשתמש בהם כשאתה שולח הודעות לדיווייס. זה אומר שבמקסימום אני יכול לגרום לגוגל לשמור עד ארבע הודעות בזיכרון שהדיווייס יקבל שהוא מתעורר ויש לי... אפשרות לדרוס אה, הודעה ישנה עם הודעה חדשה. אה, גוגל, אה, בלייסנס אגרימנט שלהם שמה, אומרים שאנחנו נותנים לך עד אה, בערך 200 אלף הודעות ביום, לשלוח דרכנו, אחרי זה תרים אלינו טלפון, נשלח לך איזושהי הצעת מחיר מעניינת. אה, אני עוד לא יודע על מישהו שמשלם להם, אבל אה, זה כנראה בינם לבין אחרים. וואטסאפ למשל, משתמשים בפוש ויש להם 1.1 מיליארד הודעות ביום. אז או שמישהו שם חותם על צ'ק כל חודש, או שהגיעו לאיזה הסכם אחר. ופה סיימתי. שאלות?